היי, אני מניחה שקרה לך לא פעם שהסתכלת במראה ואמרת לעצמך, אוי, אני נראית נורא היום. אז אני רוצה שתדעי שהמחשבות האלה כל כך אוטומטיות, שאנחנו שוכחות שהן מחשבות, הן לא עובדות. ומה אם במקום להאמין להן, נסתכל עליהן מהצד, כמו עננים שחולפים בשמיים, ככה גם המחשבות יחלפו. ובפעם הבאה שמחשבה כזאת עולה, תגידי לעצמך, הנה שוב עולה מחשבה שאני לא מספיק טובה. אבל היא רק מחשבה. והמחשבות האלה לא חייבות להכתיב לנו איך להרגיש או איך להתנהג. ואני מציעה שבמקום לתת למחשבות האלה לעצור אותך, פשוט תלבשי את הבגדים שנוחים לך, תתאפרי, תעשי כל מה שאת יודעת לעשות כדי להרגיש טוב עם עצמך, ותצאי לטרוף את העולם, כי מגיע לך.